האם אנחנו יכולים להוריד את יוקר המחיה? כמה מאיתנו באמת מבינים בבנקאות, ביטוח, פנסיה, עמלות, ריבית? לא הרבה, ואולי בצדק. נראה שצריך לעשות תואר שלם לפני שפותחים חשבון בנק. ובפועל, מה הבנק המשתלם ביותר? אנחנו לא באמת יודעים. אז איך עד היום בחרנו בנק? ההורים שלי המליצו, הסניף נמצא מעבר לפינה, הבנק נתן לי מתנה? נו, אז מה הבעיה? כל עוד אנחנו בוחרים בצורה שירותית, הבנקים יכולים להציע לנו מחירים מופקעים, ובכל זאת נבחר בהם. ככה, המחירים יעלו ויעלו, ולבנקים לא תהיה סיבה להוריד אותם. המצב יגרום לעלייה ביוקר המחיה, להגדלת הפערים, והמשק יהפוך לריכוזי יותר ויותר. מצלצל מוכר מאיפשהו? כאן נכנס לתמונה המדד החברתי. המדד החברתי הוא כלי פשוט ושקוף, שבעזרתו נוכל לדרג את החברות במשק. המדד ישקלל עבור כל חברה את שכר הבכירים, הרווחים, השקיפות והריכוזיות, ויתרגם אותם לכדי ציון פשוט. אם נתייחס לדירוג המדד החברתי בבחירותינו, נאלץ את הבנקים להילחם על הלקוחות שעבדו, וכך תיפתח תחרות. ועל מה תהיה התחרות? על שיפור דירוג המדד החברתי. כתוצאה מכך, שכר הבכירים יופחת, הרווחים המוגזמים יקטנו והמחירים ירדו. הבנקים הם רק דוגמה. המדד החברתי ימדוד גם רשתות שיווק, ביטוח, מזון, דלק, סלולר, טלוויזיה, ובעצם את כל החברות במשק. המידע שממנו מורכב המדד נאסף מדוחות כספיים שהחברות מחויבות לפרסם על פי חוק. מידע זה ואופן השימוש בו חשופים לחלוטין באתר. חשוב להבהיר, המדד החברתי הוא לא סתם עוד אתר להשוואת מחירים. הוא גם לא אתר שנועד לתת לנו את כל המידע שאנחנו צריכים. המדד החברתי הוא אסטרטגיה. כל יום אנו מקבלים החלטות רבות, חלקן מסיבות ברורות וחלקן פחות. כל החלטה שירותית שתוחלף בהתייחסות למדד החברתי תגרום לניצול נכון של הכוח שלנו כצרכנים לקידום האינטרס המשותף לכולנו. וכך נוכל להוריד את יוקר המחיה. לכן, בכל פעם שעולה לכם המחשבה למה אני משלם כל כך הרבה או למה הפערים כל כך גדולים, תדעו שאתם יכולים להשפיע ולשנות את המצב. וכל זאת על ידי מבט חטוף על המדד החברתי. השימוש באתר הוא בחינם, ללא הרשמה וללא צורך בהזדהות. באתר תוכלו לראות את דירוג החברות, איך נקבע המדד, מי קובע אותו ולמה הוא טוב. וכל זאת בשקיפות מלאה. אז מהיום, בכל החלטה צרכנית, המדד החברתי. social-index.co.il